השאירו אותי פה לבד עם הפירות והירקות הנהדרים של נויה שדה, תודה רבה. האם היום זה יומו האחרון של סמינר המנהיגות של ארגון מסע לצעירים יהודים מרחבי העולם, ארגון חשוב מאוד שעושה דבר מאוד מאוד חשוב. והנה פז לא רק מטייל במטה יהודה, אלא גם סופג מנהיגות. ואתה נמצא עם שר המלי, כן. סמנכלית ארגון מסע, ואני מזהה את המלון שם בזה, נכון? כן, מלון הנסיעות האלה, בנווה אילן, גם עם נוף מדהים שם. אנחנו בעצם חצי שעה נסיעה מהמקום הקודם שהיינו בו. זה רק מראה כמה המועצה הזאת, מטה יהודה, גדולה ומסיבית. וכן, עכשיו אנחנו נעבור לחבר'ה של מסע. מדובר על 140 חבר'ה שמגיעים מכל רחבי העולם, 50% מארצות הברית ועוד 50% משלל מדינות ברחבי העולם, שהגיעו לכאן לשבוע שלם אינטנסיבי, שאמורים באמת ללמוד פה ולהעמיק כמה שיותר ולהתחבר לקהילה גם בארץ ישראל. שלום לשר המלי. שלום, בוקר טוב פז. בוקר נהדר. אתם בעצם בסיום, נכון? אתם אחרי שבוע שלם, אינטנסיבי מאוד, עם הרבה מאוד סדנאות. איך היה קודם כל? היה נפלא. היה ממש מרגש לראות 140 חבר'ה מכל העולם, מחפשים את עצמם, מדברים על החוויה שלהם בחצי שנה האחרונה, מדברים על איך הם משפיעים, איך הם יכולים להשפיע, ומה מסקרן אותם, ואיך הם יצאו מפה לקהילות שלהם אחר כך. אנחנו יודעים שבאמת בארגון מסע, אני מאמין שמעל 150 אלף איש עברו כאן במהלך השנים, הגיעו למדינת ישראל, חוו את הקולטורה גם שלנו בתור יהודי התפוצות, אבל אלה חברים שנבחרים ממש בפינצטה, נכון? ממש בפינצטה. יהיו לנו 200 מועמדים לכנס הזה, והם אנשים שיש להם פלפל, שיש להם חוצפה כזה, שהם רוצים לשנות דברים, רוצים, מאמינים בדברים, ויש להם אחריות קולקטיבית גם לישראל וגם לעולם היהודי. זהו, בואי נדבר באמת על החיבור הזה למדינת ישראל. אני יודע שהרבה מאוד, חלקם גם עברו לארץ, נכון? עשו ממש עלייה והגיעו לכאן לחיות כאן. כן, 30% עולים. ואני עשיתי, ב-94, לפני שהוא... אתה הדוגמה הכי טובה לסיפור הזה. את הגעת מבריטניה, היא חיה בלונדון, שהחיים שם טובים מאוד, והחליטה לעבור לישראל. אבל יש פה, כן, 30% שמגיעים לפה ומתאהבים ומתחברים, לומדים עברית, ורוצים לחיות פה, במדינה יהודית. ואלה שלא עוברים, הופכים להיות השגרירים הכי טובים שלנו בעולם. אלה אנשים שעושים את היחסי ציבור הכי טובים למדינת ישראל, נכון? ממש, ממש. כשהוקם מסע על ידי ממשלת ישראל והסוכנות היהודית, זה היה הרעיון. שיצאו מפה, מהמקום הנפלא הזה, אנשים שמאוהבים במקום הזה, מחוברים לעצמם, מחוברים לכל מיני יהודים מכל העולם, ויודעים להגיד. ישראל מקום יפה, מקום עם המון אור, ואני שמחה שאנחנו פה איתם. תראו איך היא מאושרת אחרי השבוע הזה, כנראה שהיה להם מדהים. תודה רבה לך, שר המלי. וכמובן, אנחנו נשמח לחזור לכאן גם שנה הבאה. אולי יהיה פה את המנהיג הבא של מדינת ישראל, מי יודע. בינתיים נחזיר את השידור אליך, אברי. המנהיג הבא של מדינת ישראל יושב כרגע מולך, חבר. לגמרי. עוד מעט יהיה פה אירן סוויסה, ישראל היום, על פרויקט הפוטושופ שלו וראש העיר לוד, על מה שקורה בעירו.